היטלר, זו החלטה שלי, אני יודע מה אני עושה, תמשיכו, פחות תציעו את עצמכם. ואז הוא המשיך עם שני, ונשארנו שם אני ומור. מהשלב הזה אני כבר לא, עכשיו, ואז הוא השאיר לי, הוא השאיר לי את התיק שלו, והוא אמר לי, איתן, אני אבוא להקציל אותך בבוקר, אני אבוא לבדוק אותך בבוקר. על הבוקר אני מגיע. וכאילו שם תקווה. זה היה הלילה? זה מהבוקר, זה הלילה של הבוקר, מה-4 בבוקר, זה היה כבר הלילה של 4 בבוקר שיצאתם. כן, זה כבר 11:30 בלילה בערך של היום שאחרי. אני מדבר איתך. אני מדבר איתך בערך אחרי 10 שעות שאנחנו בהליכה, בלי הפסקה כאילו. ואז, אני זוכר שהוא הלך, ואני נשארתי לבד, קופי, אני ומור יושבים על השלג. אני נוקש את השפתיים, כולנו נוקשים שיניים, הראש שקר לנו. ואני יושב, וכאילו מצד אחד הגוף כאילו היה נינוח, השיניים נקשו, אבל בראש כאילו היה לי ממש תחושה טובה של עשינו מה שאכלנו, וכאילו לפחות טיפלתי את נדב ושני שהם הולכים קדימה, ואני מרגיש את הרצף. ואז פשוט התחילו לעבור לי כל מיני מחשבות טובות על דברים שעשיתי בחיים, כי אני עובד סוציאלי ומדריך טיולים בהכשרה שלי. קנתי פרויקט, עשיתי דברים טובים. מבחינתי כאילו, רק הרגשתי טוב עם עצמי, נתתי מה שיש לי בחיים. זה חרץ שזה בא עכשיו כל כדי למות, ולא רציתי את זה, אבל זה מה יש. ותוך כדי שאני חושב על זה קטע מצחיק, אני חושב על כל זה, פתאום התחלתי להיפרד מהראש שלי, מהאחים שלי, ואז אני זוכר שהתחלתי פתאום לחשוב על הקציצות של אמא שלי ועל המקרונים שלה, ואני אומר, לא יכול להיות שאתה הולך למות וזה מה שאתה חושב. כאילו אם אתה חושב על האוכל של אמא שלך ואתה מפנטז, אז כנראה שאתה לא במצב שאתה הולך למות. וזה שינה לי בראש כאילו שאנחנו עדיין יכולים כאילו לעשות משהו, ואז הקציצות של אמא הצילו לך את החיים. וגם קציצות ממקרוני. תאמין לי, זה מצחיק, אבל בחשיבה זה שינה לי, מצב שכאילו השלמה עם הכלום, פתאום מצב של מדהים, הראש עובד, זה פשוט מדהים. רגע, ואתה כל הזמן, אתם בעצם יושבים בשלג, יורד עליכם שלג? יורד עלי שלג, הוא ראש עליי, אני ראש עליו. כל רבע שעה אנחנו בודקים שאנחנו בחיים, מור תחי, כן, תחי יופי. ואז פתאום, עכשיו, איכשהו ישבו לידינו, זוג פולני. רגע, תשמע, אני חייב, איתן, אני נורא, בוא נעשה שנייה הפסקה. אני חייב לצאת לפרסום. באמת, אולי פעם ראשונה שהוא נשמע, לפחות אני לא שמעתי את זה בגרסה הזאת של איתן עידן, אני עד עכשיו, האמת, אני חייב להגיד לך, אבל עכשיו לא דיברתי על זה כי זה היה קשה, זה קשה, אני מדבר איתך עכשיו אחרי שבוע של בכי וכאב. תשמע, אתה גיבור, אין בכלל זה זהו, אני חשבתי על זה עכשיו, זה לא שאני גיבור, אין פה גיבורים. נדב סחב את תמר כל כך הרבה, הוא גיבור. תמר, ביומיים שלפני, הייתה מישהי שהייתי בשם מאיה, שהיה לה מחאת גבהים. תמר הלכה איתה יד ביד, אפילו שהם בכלל לא באותו קבוצה, ואני זוכר אותם, היא הולכת איתה ומעודדת אותה ומרימה אותה וסוחבת אותה במשך 3 ימים. היא הגיבורה, אתה מבין? יש פה אחת בשם שני, שלילה שלם היא עברה בלי נעליים, רק עם 2 גרביים, ועדיין ניסתה לטפס כדי להציל חברים אחרים שהיו פה עם היפותרמיה, אתה מבין? היו פה דברים הזויים, אין פה נכון לא נכון, אין פה גיבור לא גיבור, יש פה עם, יש פה עוצמות של אנשים שבאו, שרוח החטוץ הייתה להם, אתה יודע, מול הפרצוף כל הזמן, סתם סיפור קטן, שאנחנו הגענו להייקמפ, בהייקמפ אין יותר מדי כפרים, אין יותר מדי חדרים. אבל כשאנחנו, ביום שלפני שהגענו להייקמפ, הפורטר שלי אמר לי, איתן, תקשיב, מחר לא יהיה יותר מדי חדרים, אני הולך מוקדם, ואני אתפוס לנו 6 חדרים, כאילו לקבוצה שלנו היינו 5, פלוס 2 פורטרים. ואנחנו אמרנו לו, תקשיב, אל תפתוס, רק 3, תתפוס 5 חדרים, שיהיה לעוד ישראלים, אם כבר גם ככה אתה הולך. והוא הלך והביא לנו 5 חדרים, ובכל זאת 2 חבר'ה בכל חדר, היינו 4 חבר'ה בכל חדר, שיהיה לכמה שיותר ישראלים אפשרות לישון בתוך חדר ולא בחדר אוכל, כאילו כשאין לך את האינטימיות וכזה. עכשיו זה לא אני אמרתי, זה נדב אמר, וזה חלק גם מזה זה תמר, זה פשוט, להיות ישראלי שם זה פשוט כיף, זה כבוד, זה גאווה, זה... איתן, יש לי שאלה, לפני שאנחנו חוזרים להשתלשלות של הסיפור, שאתה מדבר על ישראלים וזה, הערבות ההדדית, אתם הייתם רק ישראלים? לא היו עוד תיירים מארצות אחרות באזור שלכם? היו פול,
לא, אני מתכוון מבחינת, הייתם סוג של קומונה ישראלית, או שלא שמים לב בדיוק? לא, קומונה של ישראלים. אני אתן לך דוגמה, נגיד איך זה היה בחדר אוכל שם. יש איזה 7 שולחנות, שולחן אחד, כל הישראלים מציפים אותו, כל הישראלים ביחד, וכל השולחנות האחרים פשוט שקטים. פשוט שקטים, אתה רואה אחד זוג מדבר עם זוג וזהו. לא, אני מדבר במהלך החילוצים, במהלך הצרה הגדולה. במהלך החילוצים, במהלך הצרה הגדולה, אנחנו התפרקנו, אבל הנה, נגיד אני ומור, היינו לילה שלם ביחד. אני הכרתי את מור רק בתיאר, למעלה. הוא פשוט ישב לידי, שם עליי את הראש, שמתי עליו את הראש. דיברנו 2-3 מילים, ואחרי זה עברנו לילה שלם ביחד. ועכשיו אנחנו חדר אחד ליד השני פה. בבית חולים. בבית חולים. אתה מבין? אז רגע, אז הנה, אנחנו חוזרים לאותו לילה. אתה ומור יושבים, שניכם, אתם מה, אתם בתוך סקש או שאתם... זהו, אנחנו יושבים, לא, איזה סקש, אתה יושב ככה, פשוט יושב עכשיו על השלג, וכל הזמן מתמלא, כל רבע שעה אתה מזיז את השלג כדי שלא תתפענק, כאילו שלא תתקזר מתחתיו. עכשיו, לא יודע איך, ישבו לידינו שתי פולנים הזויים, ישבו לידינו, ואנחנו נוקשים בשיניים מרוב קור, כאילו קופים מקור. אחרי זה 20 דקות, היא פונה אלינו ואומרת לנו, excuse me, what you doing here? קצת כאילו, שאלה הכי הזויה, שהבנתי שכנראה היא כבר לא איתנו, אז אמרתי לה, we are finished, we are gonna die, that's all. היא חייכת אלינו, אוקיי. וזהו, ואז הבנתי שכנראה היא כבר במצב של היפותרמיה מאוד... וזהו, והיא לא שרדה בבוקר, או שהיא שרדה... והם לא שרדו. עכשיו, ואז אני זוכר ששאלתי אותה אם יש להם בגדים חמים, do you have any warm clothes? Yes, but we have it for ourselves, so I'm sorry. עכשיו, היה לה מגבת, היה לה פול דברים שהיא יכולה לתת לנו, והיא לא אותה. עכשיו אמרתי, אני לא חסה לה, אז עשיתי לה הפוך על הפוך. אז אמרתי לה, אוקיי, if you need help, tell me I help you. עשה לי, אוקיי, ואז אמרה לי, כן, אני צריכה עזרה, והיא צריכה לראות שאני אפתח לה. עכשיו, הידיים שלי היו מצוינות. אז פתחתי את הריצ'ראץ' ועזרתי לה לפתוח את הסקש ולעשות כמה דברים, ואז היא הרגישה כאילו לא טוב, ואז פתאום היא אומרת לי, אם אתה רוצה, יש לי פה סמיכה. עכשיו, הראל, אתה מבין שבמצב כזה ברור שכל אחד רוצה סמיכה. כן. אז היא הביאה לי סמיכה, ואז היא אמרתי, יש לי גם סניקרס, אז היא הביאה לי סניקרס. והיא לא התכסתה, אז למה לא נכנסתם כולכם ביחד? כאילו, גדדה יותר חום גוף, לא? כולם 4 ביחד. לא, הם היו, הייתה עוד מישהו שכל הלילה צעק, ולרי, הוא הלך לישון, הוא הרים את החולצה שלו, והלך לישון כאילו חצי ערום, אתה מבין? הם היו פה במצב של כאילו היפותרמיה ממש מתקדם. זה מטורף, זה כאילו, וכמה, מתי חילצו אתכם אז? לא, רגע, אני אסביר לך מה קרה, ואז אמרתי, טוב, אז בעצם, כאילו, שיניתי את התחושה, פתרתי את התיק של נדב, שהוא השאיר לי אותו, הגיעתי שם מכנסיים של שבת, שמתי אותו מתחתיי, כאילו סוג של מבודד ביני לבין השלג, לקחתי את הסמיכה, שמתי עליי ועל מור, בעיקר על האזור של הבטן, נתתי למור, כאילו לי ולמור, נתתי ביס מהסניקרס, ואז היינו חייבים לשתות, ולא היינו הולך לשתות, ולשתות כך זה דפוק, כי אז אתה נהיה יותר קל. ואחרי שפתחתי את השלוקה של נדב, שלא יכולנו לשתות מהקשית, כי היא הייתה קפואה. אז פתחתי אותו מהצד השני, ואז הצלחתי להגיע למים, טיפלתי את נתתי ממור, וגם ממור לא יכול לתפל את הידיים, כי הידיים שלו כבר היו במצב יותר קשה. ואני המזל שלי שאחדי לתפל, יכולתי להוציא את כל הריצות שלי, כל כאילו, לא צריך לדמיין, לאף אחד מכם לא היה כפפות ולא שום דבר, פשוט הידיים שלכם בקור של מינוס 20 בחוץ, זה מטורף. גרביים, שמתם? היה לכם גרביים נוסעים על הידיים? היה לנו גרביים, עכשיו גם לי היה צפות של סקי, אבל באיזשהו מקום בריצה בתוך השלג נפל לי מכנסיים. עכשיו, כשנופל לך מכנסיים אתה חייב להוציא את הצפות סקי. פתאום הדבר הכי פשוט של נפל לך מכנסיים זה טעות שיכולה לעלות לך בחיים, אתה מבין? אז הורדתי את זה, איכשהו אמרתי, אני חייב כל ללכת, אם אני לא הולך אני מת. אז זרקתי את הכפפות, הורדתי את המכנסיים ואיכשהו הגענו לשם, ששם אני חושב שהמכנסיים שלי כל הזמן די לא איתי, כאילו. אז רגע, כן. ואז כאילו מה שקרה זה שישבנו שם, אני זוכר שהכנסתי, היה לי מעיל גשם כזה, כיסוי גשם, כאילו מעיל פלסטיק, אבל הדבר הזה, הטוב שהוא עשה, זה שהוא פשוט חסם את כל השלג, ואז הוא גרם לי לבידוד מאוד טוב בתוך הגוף, ואיזשהו מקום, מזה גם היה לי חם. ואז, מה שקרה זה שלקחתי את מור, שמתי את הראש שלו מתחת לכיסוי, מתחת למעיל שלי, ועליי שמתי חולצה קצרה שלקחתי מהתיק של נדב, ואני זוכר שהרמתי את כל החולצה הייתה קפואה, אבל אני הייתי מתחת, אז כאילו זה שמר עליי ממש טוב. ואז אני זוכר שהסתכלתי על השעון וראיתי שעשה 20:02.
ואז אמרתי למור, בוא נעשו לשתיים, עוד שעה, עכשיו כבר התחיל להמשיך ללכת. הוא אמר, אתה יודע מה, יאללה, אז עוד שעה נמשיך ללכת. ואז נשארנו עוד איזה שעה וחצי בסוף, באזור 4. קמנו והתחלנו פשוט, המשכנו ללכת. ואז היינו פלסים מהרחוק, שאנו צעקנו להם, אם הם יודעים את הדרך למוקטינת, ואז אני שומע פתאום את שני, אמרתי, איתן? וואי, שני, ואז הייתי שמח, כי אמרתי, מבחינתי, באו לחלץ אותנו. ואז, וכאילו נדב, כמו שהוא אמר, הוא בא לחלץ אותנו. ואז שהוא בא לחלץ אותנו, כאילו, כשהם אמרו שהם באו לחלץ אותנו, אני צריך לאיפה נדב, אז אמרתי, בוא, נדב יתקדם. ואז שאני מגיע אליה, אני מבין שבעצם נדב, הם התקדמו כולה 300 מטר אחרינו. נדב בקטע הזה כבר קפא למוות. והם נשארו שם 3 חבר'ה עם היפותרמיה. ממצב שאני חושב שבא להציל אותי, ממצב שאנחנו פתאום צריכים לצאת כולנו, 5 מהמצב הזה. רגע, נדב קפא תוך כדי, פשוט אחרי שהוא עזב אתכם בשעות שאתם נשארתם במקום והוא הלך? שהוא עזב אותנו, הוא המשיך עוד משהו, הוא המשיך עוד 300 מטר, הוא ניסה לטפס על איזה מקום, הם ניסו 3 לטפס, ופשוט כאילו, הוא כנראה, כאילו הוא קפא ראשון, הם איכשהו עדיין נשארו, כמה ניסו לעלות לטפס, וזה מה שכאילו גם החזיק אותם, אבל הם היו כולם במצב של היפותרמיה, אחד מהם לא ראה, השנייה ישבה במנמלה, ושני שהייתה קפואה כאילו ברגליים, בקושי יכלה לזוז. ומור שבא איתי גם כבר היה כאילו כולו לא יכול לעמוד. זוכר שהגענו לשם וחשבנו מה אפשר לעשות, ואז שאני אמרה לי לנסות אולי להוריד את הגרביים. אז לקחתי מקל וניסיתי לחפור בשלג כדי, בקרח שיש לה על הרגליים כדי בעצם לשחרר אותה, ואז אני חושב שביטו אמרתי, עזוב, אתה לא עושה כלום בזה שאתה תפתח את הגרביים או שתחמם את ההוא, אתה חייבים פשוט לפנות אותנו. ואז אני זוכר, המכנסיים שעדיין אמרתי לך, הוא היה פתוח, אז תפסתי את המכנסיים ביד אחת, מקל טיפוס ביד שני, ואיכשהו טיפסתי 3/4 גובה. כשהגעתי ל3/4 גובה, ראיתי כבר חייל נפאלי, קראתי לו, ואז בדיוק לשם הביאו כבר את המסוק, ואז כאילו חיצו אותנו. ומה הפגיעות שלך? הפגיעות שלי זה בעיקר קביעות קור באצבעות, בעזרת השם יהיה בסדר. זהו, חשוב לי עכשיו שמשם שהביאו אותנו למוקטינת, זה נסיעה של 10 דקות במסוק. כל הישראלים הטובים חיכו שם ועצרו אותנו בחום, והיה פשוט מדהים. אני ישבתי, אני זוכר, כל אחד מחזיק יד או רגל, מחמם אותי, מאוד מעצות אותי, מכינים אותנו, כאילו היה נגיד, אחד שהגיע אותנו, אביב, היה ממש רעד בקור. אז אחת הבנות פשוט באה ושכבה עליו כדי לחמם אותו, כאילו, זה היה פשוט דברים מטורפים, כאילו. איתן, תשמע, היה לך חתיכת נס, היה לך, אני מניח שאתה תגיע לה. אמרנו כבר, בריאת הגומש, הם כולם ביחד ביום אחרי זה, בשבת, כאילו. והגיעו חבר'ה עם בית חב"ד, ועשו ממש ארוחת תודעה כזאת. אז ותטפל בעצמך, וגם, אתה יודע, לא רק גופני, גם נפשי, עברת חוויה קשה, הסיפור שלך מדהים, פעם ראשונה שאנחנו שומעים אותו. אני רוצה עכשיו לא דיברנו על זה, כי זה כאילו די שמעתי את זה לעצמי, אבל באיזשהו מקום אמרתי, חשוב לי שידעו שלא היה שם נכון ולא נכון, לא היה שם... לגמרי, אין פה, ברור. זה כולם, אתה יודע, מישהו בא לי, בא פה אחד הרופאים, למה לעשות בכפפות? אני אגיד לך את האמת, הרי יש בזה משהו מעצבן, כי אנחנו לא פגרים. אתה יודע, אנשים פה באו, ושאני פתאום נפתח לאפרוך. עכשיו, לקשור במצב כזה, לפרוך את הפרוך של הנעליים, זה בלתי אפשרי. אתה מבין? כן. זה כל מיני דברים שאתה, פה זה קל להגיד, קל, היית עושים ככה, זה פשוט לא נכון. וזה פשוט, זה המצב וזה מה שאתה מנסה עושים, מה שאתה יכול ממה שיש. והיו שם חבר'ה באמת מדהימים, גיבורים אנחנו נמשיך לעקוב אחריך, איתן, תרגיש טוב, תחלמה מהירה. אנחנו ברוך השם, מצב טוב פה כולם, יש פה מורה גבוה, נהדר. תודה רבה, שיהיה רק טוב, שנה טובה. אמן, שנה טובה. לפני שאתה מנתק, זה חשוב, נו. מתחילים להגיע דיווחים על זה שהנהדרת בנפאל נמצאה גופתה, אבל זה כרגע רק ברמת דיווחים, אין לזה אישור. נצא להפסקת פרסומות.